היי ניר, הווידאו הזה הוא על בירה שאני מאוד אוהב. משלב הפתיחה, פטנט יפני, אפילו זה נדבק עם המגנט, עד לשלב המזיגה, אני תמיד מעדיף כוס קטנה, אני חושב שזה מחמיא לבירה. זו בירה מחיטה מלאה, סוג עד הסוף. זו בירה מיחיטה מלאה. ביו ביר, משהו כזה, והיא מצוינת. מצוינת, מצוינת. צבע מאוד כהה, מאוד מאוד צמיחה. אני נטעם אותה. שלמת. זו אחת הבירות הכי טובות ששתיתי. עוד מעט גם אתה תטעם אותה. Bye.